ירומז, דף פי, בייז, השום, מתחיל בעזרת השם, שורה שביעית ולריש לוקיש. אנחנו כאן באמצע סוגיה, מהמשנה שנינו שרבי יוסי ורב שמעון אומרים, שאנדרוגינוס שנשא בס ישראל, אם הוא כהן, אז הוא מאכיל אותה בתרומם. נחלקו רבי יוחנן וריש לוקיש. ריש לוקיש סובר, שגם בדעת רבי יוסי ורב שמעון, אנדרוגינוס הוא סופק זכר, סופק נקבה. אלו מאי? מאכיל אותה בתרומה דרבונו, דהיינו בזמן הזה שכל התרומס מרק מדרבונון, בזה היא כאילו מסופק, כי ספק זכר, ויתכן שהיא אשתו, ולכן היא כאילו. אבל בזמן הבית שתרומה דוי רייסה, אז אפילו בתרומה דרבונון הוא לא מאכיל אותה. מה שאין כן רבי יוחנן, הוא חלק על ריש לוקיש, והוא סבר שרבי יוסי ורב שמעון, כיוון שמתירים תרומה, וכמו שנראה לאלון, הוא סבר ששיטתם שגם בזמן הזה תרומה דוי רייסה, ממילא בהכרח שהם סוברים, שגם בדוי רייסה מותר, כיוון שהם סוברים שאנדרוגינוס הוא זוכר ודאי. עכשיו כך, הגימור הביאה שריש לוקיש טוען שיש לו ראייה שתרומה בזמן הזה דרבונו, בזה שראינו שעיגול של דבלות של תרומה שהתערב בעיגולים אחרים, אז הוא בטל. טוען ריש לוקיש, הרי דבר שנמכר בדרך כלל במניין ולא באוימד, הוא לא בטל אם הוא דוי רייסה. אלו מאי, ודאי מדובר בתרומה דרבונו בזמן הזה, לכן שכיוון שזה רק דרבונון, זה בטל. אז רבי יוחנן ענה לו, לא, אני סובר, אתה שונה בדברי רב מאיר שאמר שדרקו לימונויס אז הוא לא בטל, אז אתה שונה כל שדרקו לימונויס, כל דבר שגם לא תמיד נמכר, אבל הרבה פעמים נמכר במניין, לא בטל. ולכן קשה לך מעיגול, אתה צריך להוכיח מכך, אתה מוכיח מכך שהתרום הזמן הזה דרבונון. אני סובר שהגרסה הנכונה בדברי רב מאיר זה עץ שדרקו לימונויס, דבר שנמכר רק במניין, לעולם לא נמכר בו עימד. ולכן עיגול של דבילו שלפעמים נמכר בו עימד, אז הוא כן בטל, אבל ייתכן באמת שתרום הזמן הזה דוי רייסה. רבי יוחנן נוכיח כשיטתו שדווקא דבר עץ שדרקו לימונויס לבטל ממה ששנינו ברייסה. חתיכו של חטוס תמיו שנסר בו במיו חתיכו של חטו היסטוריס. וכן פרוסו של לחם הפונים תמיו, שניסר בו במיוח פרוס, יש לכם הפנים תוירוס, אז תנקם אומר, תעלה, זאת אומרת שהיא בטלה במיו. רבי יהודה חולק, הוא סבור, מין במינו לא יבוטל. הרי חתיכו וגם פרוסה, זה דברים שהרבה פעמים, בדרך כלל מוכרים אותם במניין, ובכל זאת הם בטלים. אז רואים שדווקא דבר שדרכו למחר רק במניין, הוא לא בטל, אבל דבר שלפעמים נקר בו אימת, כמו חתיכו וכמו פרוסה, הם כן בטלים. אז מה ריש לוקיש עשה עם הברייסה הזו? אז למד בסוף השורה הקודם שהוא יעמיד את הברייסה בשני מויכו. החתיכה הפרוסה כבר נימוכה, היא כבר הפסידה את חשיבותה, היא כבר לא דבר חשוב שנמכר במניין, לכן זה בטל. אבל אם היא חתיכה שלמה או פרוסה שלמה, באמת היא לא בטלה. עכשיו כך, יש את הסיפה של הברייסה. בסיפה של הברייסה כתוב, אב לו חתיכו של חטו אסתו הוירו, שנסער בו במיוח חתיכו של חולין טוירוס. ועכשיו יש שאלה, אם הכל כמו חטוס טוירו ונאכל רק לכהן, או שזה בטל. אותו דבר בפרוסו של לחם הפונים, אז בזה תנקמה גם מודה שזה לא בטל, וזה נאכל רק לכהנים. אז בישלמה לרבי יוחנן, שמדובר בחתיכה שלא נימויכו, אפשר להבין. מה אפשר להבין? שכיוון שכאן מדובר בשאלה של דוי רייסה, ברי שזה הפסד מרובה, כך החתיכה טמאה, ואם נאמר שזה לא בטל, הכל יהיה לסריפה, וזה אמרו כמעט שדרקו לפעמים למחר באוימד, אז זה בטל. אבל כאן שמדובר בהפסד מועט, כי לכהן זה יכול לאכל כל המאה ואחת חתיכות, אז לא מקילים, כמעט שבכל אופן מדובר כמה דבר חשוב, שבדרך כלל נמכר במניין. כך תדבר רב רייסה לפי רבי יוחנן. אבל וכעת ניגש לשיעור, ולריש לוקיש, שהוא סבר שמדובר בנימויכו, אם זה נימוח, אין לו שום חשיבות. מה ישנה רישו, מה ישנה סייפה, גם בסייפה, כיוון שהאיסור כאן תתערב, אז הוא בטל, אפילו שזה רק הפסד מועט. למה שלא יתבטל? החתיכה התאורה תתבטל, ומה החתיכות תאורות? אומר רב שישי בריידר אבידי, הרי למדנו כאן בברייסה, שרב יהודה חולק, והוא סובר שלעולם לא בטל מין במינוי. תנקם חולק שמין במינוי בטל, אבל מתי הוא חולק על רב יהודה? דווקא בדרבונום, בדוי רייסה הוא מודה לרב יהודה שמין במינוי לא יבוטל, ממילא רי שמדובר בתומס משקין דרבונום. כל מה שהחתיכה טמאה, זה רק תומה דרבונון, כגון שמשקים נגעו בכלי, מדוי רייסה הכלי לא נטמע, רק מדרבונון לא נטמע, ועכשיו הכלי נגע בחתיכת הבשר או בפרוסה של לחם הפונים, אז כל התומה היא רק מדרבונון, וזה אמרו שאם היא התערבה אחר כך במאה, אז היא בטלה, אפילו שזה מין במינוי.
סעיפה דוירייסה. סעיפה מדובר בשאלה של דוירייסה. אם נתיר את כל 101 חתיכות לזר, אנחנו מתירים קודשים לזר. לכן, אנחנו כן מחמירים ואומרים מין במינוי, לא יבוטיל. שואלת הגמורה, נמצא אם כן, אבל תומס שרץ, באותו אופן של הרישה, אם החתיכה תתאמה משרץ שיתמה מדוירייסה, מהי? לא יתעלה. אם כך, התנה בא לומר שיש אופן שתנקה ממודה שלא בטל. אז למה הוא צריך לשנות את האופן ולדבר באופן של תוהירו בתוהירויס? יכול להישאר באותו אופן של תמיו שהתערבה בתוהירויס. עד אתון הסייפה אבל חתיכו של חטוס תוהירו, שנסער במאו חתיכו של חולין תוהירויס, לא יתעלה לפני וניסת בדידו. באמת דבר ממורים שאמרנו שלתנקה מתעלה בתומס משקין, אבל בתומס שרץ, אז אם התערבה חתיכה תמאה בתומס שרץ של חטוס במאה חתיכות תאורות של חטוס, אז זה לא בטל, לא היא. אלו מאי, התנה לא חילה כך, אז מדובר גם בתומי דוירייסה, לא כמו התירוץ שתירצנו כעת. אומרת הגמור אלוהי, באמת התנה יכל לחלק כך, אלא בדומה למה שתירצנו בסוף השיעור הקודם, תאוירו בתאוירו יש עוד יפלי. הוא העדיף לומר חידוש יותר גדול, שאפילו תאוירו בתאוירו, שזה בדרך כלל בטל יותר, כמו שהבאנו בסוף השיעור הקודם, המשנה בתרומס, בכל זאת, כיוון שמדובר בשאלה של דוירייסה זה לא בטל, אבל הוא עדים באמת, תמיו בתוירויס גם לא תיבטל עם התמיו תמיה מדוירייסה. זה עדיף לי לנקוט. תירוץ אחר רבו אמר, באמת מדובר בנימויכו. רישה איסור לב. ברישה מדובר רק באיסור לב, כי מה מדובר? בקודשים שנטמאו. יש איסור לב לכל זאת, אז בזה היא כאילו שתעלה. סייפה איסור קורס, בקורס החמירו, כיוון שאם נאמר שזה בטל, הוא יבוא לכל זאת בתומת הגוף. האדם שאוכל קודשי מתומת הגוף, הוא חייב קורס. וזה לא יקילו, אפילו בנימויח, לא בטל. אומרת הגמורה והורה בו דום, הרבה עצמו אומר בסוף המסכת, כל בדוירייסה, כל דבר שעשו מדוירייסה וחזל עשו לו סייג, לא ישנה איסור לה ולא ישנה איסור קורס. וכאן אתה כן מחלק, קשה אכן קשה על רבה. רבה השומר, תירוץ שלישי. מה אמרנו? לפי ריש לוקש מדובר בנימויח, אם כן למה בסייפה לא בטל. סייפים שמדעה ולדובו שיש למטירין, וכל דובו שיש למטירין אפילו באלף ליבוטיל. הגימורה במסך הסבייה נותנת דוגמה לכך. ביצה שנולדה ביום טב, אסורה עד מוצאי יום טב. הביצה ביום טב התערבה באלף ביצים אחרות. היא לא בטלה. למה? אומרים, דובו שיש למטירין, אתה יכול הרי להמתין עד מוצאי יום טב, ואז יהיה מותר. אז עד שתאכלנו באיסור, תאכלנו בהטו. כר גם כאן. בריש שמדובר בחתיכת מאה, אין לה שום מטר, אז בזה, כיוון שאיני מויכו, זה דבר שאיננו חשוב כבר, אז זה בטל. ושאין כן בסייפה, הרי מדובר בחתיכת תאורה. אלו מה היא התערבה בחולין. עכשיו יש שאלה אם זה בוטר לזר או לא. אז אומרים, יש לה מטירין, הרי כהן יכול לאכול את הכל. אז אפילו באלף לי בוטל. אומרת הגמור בעוד הרבה שבדוסי, זה דבר שקע, זה דבר לא נכון. זה לא נקרא דבר שיש לה מטירין. דבר שיש לה מטירין, היינו דבר שכעת אסור, ולאותו אדם שזה אסור, זה יהיה עוד מעט מותר, אבל זה לא בטל. אבל כאן, אין כזה דבר. למה? למי אתה מדבר? אי לכהן, מישרי שורן, לכתחילה החתיכה הזאת מותרת. אי לישראל, לא אי למוסו, אז זה לא נחשב דובה שיש למטירין, אלא עוד רבה שבדוסי. עכשיו חוזרת הגימור ושואלת, מה רבי יוחנן פירש במשנה? שבהכרח שרבי יוסי ורבי שמעון סוברים שאנדרוגינוס הוא זוכו ועדיין קרא מתירים תרומה, ותרומה גם בזמן הזה היא דוירייסה. שואלת הגימור וסובר רבי יוחנן תרומה בזמן הזה דוירייסה? ותניה, שתי קופיס, יש כאן שתי ארגזים מלאים פירות. אחס מלאה בפירות של חולין, ואחס מלאה בפירות של תרומה. ולפני שתי הקופות, שתי סעין, שתי סלים של מחזיקים סעו. אחס מלאה בפירות של חולין, ואחס מלאה בפירות של תרומה. ונופלו אלו בתוך אלו. סל אחד נפל לקופה אחת, וסל שני לקופה שנייה, אבל לא יודעים לאיזה קופה. אז אם החולין לתוך חולין והתרומה לתוך תרומה, אין כאן שום בעיה. אבל ייתכן שהחולין, מתערבו בתרומה. זאת אומרת שהסעה של תרומה, היא נפלה לקופה של חולין. ואין שמה מאה כנגד זה. בכל זאת הרי אלו מותרים, שאני אומר תרומה לתוך תרומה נופלו וחולין בתוי חולין נופלו. אז בדרך כלל, הכלל הוא כך, בדרבונון, כיוון שכל האיסור דרבונון, אז תולים, אומרים אנחנו תולים שהאיסור נפל לתוך האיסור, היתר נפל לתוך היתר. עכשיו נחלקו בזה, ואומר יש לוקיש, והוא שרבו חולין על התרומה. זאת אומרת, שבארגז של החולין, בקופה של החולין, יש יותר מהסעור, זאת אומרת שאפילו אם כל הסעור של התרומה באמת נפלה לחולין, אז יש רוב כנגד, וברגע שיש רוב כנגד מדוירייסה זה בטל. רק מדרבונו צריך שיהיה 100 כנגד התרומה. לכן מקילים. רבי יוחנן אמר, אף על פי שלא יהיה רוב חולין על התרומה, אפילו שבקופה יש סעור,
ובשאור יש שאור, זה שאור כנגד שאור, אנחנו מקילים. עכשיו כך, לכאורה לפי ריש לוקיש גם קשה. כי הרי אם הוא סובה של תרום בזמן הזה דרבונון, ודרבונון תולים, אז למה צריך שיהיה רוב? אבל אפשר להבין. מי שלמי לריש לוקיש כוסובה בדרבונון נעמי ריבוי ידי בינן. גם בדרבונון צריך שיהיה רוב כנגד, חזל החמירו וחששו שם נבוא להתיר גם בדוי רייסי. אלו לרבי יוחנן שהוא סובה תרום בזמן הזה דוי רייסי קשה. בדוי רייסי אנחנו תולים ואומרים שהחולי נפלו לתוך החולי, נתרומה רחמה לתוך התרומה, כי ביטול לנו כאן, הוא אומר שלא צריך שיהיה רוב כנגד. או נהג עם הורי, או מה נרבונני. הברייסה הזו כדאס חכומים, שהם סוברים באמת שקדושת הארץ בטלה בשעה שגלו לגלות. וממילא ארץ ישראל כבר לא קדושה בקדושת ארץ ישראל. ותרומה בזמן הזה דרבונו. ולכן תולים, אומרים התרומה נפלה לתוך התרומה והחולי לתוך החולי. ואנו דאמרי כרב יוסי. רשי גורס ואנו אמינה לרבי יויסי. רבי יוחנן אומר לך, אני הרי בא לפרש את דעת רבי יויסי במשנה, שהוא אומר אנדרויגינוס כהן, הוא מאכיל את אשתו. אם כך, לדעת רבי יויסי, אף מאכיל לו בחוזה ושויק, כי רבי יויסי סובר שתרומה גם בזמן הזה דוי רייסי, אז אם הוא מתיר תרומה הוא יתיר גם חוזה ושויק, בהכרח הוא סובר שהוא זוכו ועדי. איכן אני רואה שכך שדעת רבי יויסי, דתניה בסדר אוי למש ברייסי שמפרט את סדר העולם. כתוב שם אשר יורשו ויסכו וירישתו. כתוב על ארץ ישראל שתי לשונות שירושה, וביחו השם הלקחו לו אורץ השיורשו ויסחו וירישתו. מה לשתי הירושות? ירושה ראשונו בשעה שנכנסו לארץ מיושע בן נון, ושניו כשעלו במי עזרה אחרי הגולות, גולוס הראשונה יש להם, כי בגלות הראשונה בטלה קדושת הארץ וחזרו וירשו אותה אחרי שחזרו מהגלות וחזרו וקידשו את הארץ. אבל הוא שליש יסיין להם, דהיינו כשיחזרו כשמשיח יבוא לא יצטרכו לקדש שוב את הארץ, כי הארץ נשארה בקדושתה גם אחרי גלות טיטוס. ממילא, אז רואים כאן בסדר אוילום שתרום בזמן הזה דוי רייסי. ואומר רבי יוחנן, מה נתן לסדר אוילום, מי הוא נתן ששנת הברייסה הזו? רבי יויסי. ממילא, לכן רבי יוחנן אומר שרבי יויסי ודאי סבר שאנדרויגינוס ודאי זכה, ולכן הוא מאכיל את אשתו גם בדוי רייסי. שואלת הגימורה עכשיו מה שהבאנו על השאור, בסוף רבי יוחנן בדרבונן לא יבין ריבויה. אומר רשי, כעת הגמורה סברה שמה שרבי יוחנן מקל זה לא כי אומרים שתרומה לתוך תרומה וחול לתוך חולין, אלא גם באמת תתהפך והחולין נפלו לתוך התרומה והתרומה לתוך החולין, גם זה בטל. למה? כי לא צריך רוב. ברגע שיתערב אז איסור דרבנן הוא בטל. דרבנן לא צריך רוב כנגדו. ואותנן, מקווה שיש בו 40 סמך ובונוס, יש בו בדיוק שיעור של מקווה, 40 סעה של מים של מי קשומים. נוסנסו ונוטלסו כושר. הוא הכניס עוד שעה של שער משקין, מי פירות, תמד, תמד זה שמערבים את החרצנים של היין במים, שמקבלים גם טעם של יין. אז זה פסול למקווה. אז אם הוא היה מוציא שעה, עכשיו היה 39, ונותן את השעה הזו, אז המקווה הייתה פסולה, כי הם לא יכולים להשלים מקווה. אבל כיוון שכבר היו כאן 40 שעות, אז הוא הוסיף את השעה הזו, אז זה בטל המקווה. עכשיו הוא מוציא שעות, אפילו שהוא מוציא שעות של גם של מי קשומים, בכל זאת המקווה נשארת בקשרותה. ואומר רבי דבר שאילו אומר רבי אסי, אומר רבי יוחנן, עד רובוי. מה אילה, מה הכוונה עד רובוי? דנישתיים רובוי. זאת אומרת שיכול להמשיך כך, להכניס עוד סו, להוציא סו, להכניס ולהוציא, אבל דווקא שישאר 21 סאו של מי קשום. זאת אומרת שיכול לעשות את זה רק 19 פעמים. למה? כל הפסול של מים שאובים למקווה אומר רשי, זה רק מדרבונון. ובכל זאת רואים שבדרבונון צריך שיהיה רוב כנגד. תויסס מקשימה מדובר רק במי פיירויס. שזה פסול מדוי רייסה למקווה. אומר טויסס באחד התירוצים שעיקר הקושייה מתמד, שהרי רובו מים, אלו מה איזה מים שוב עם כל הפסול מדי רבונון. עונה הגימורה, לאי, דלוי ניש כל רובוי. רבי יוחנן רק מזהיר שלא נוציא רוב, זאת אומרת עד 20, כי אם תוציא, תעשה זה יותר מ-20 פעמים, אז כבר יהיה כאן רק מיעוט מי קשומים. מיעוט זה לא טוב. באמת גם כאן בברייסה הוא אומר, שאם יש שאו של טרובה ושאו של חולין, זה בטל. אבל לא צריך רוב. ואיבו יסיימה, באמת גם ביסוד הרבונו צריך שיהיה רוב כנגד כדי שיתבטל. שי נאוכה, בתרומה, דיקל למי מה שאני אימא. כי פה אני תולה ואני אומר, הרי נפלה שאו לכאן ושאו לכאן, אז אני תולה ואומר, כמה שיסוד הרבונו, השאו של תרומה נפלה לתוך התרומה, השאו של חול נפלה לתוך הקופה של חולי. מה שאין כן כאן במקווה, אתה לא יכול לומר, שאני מכניס שאו של, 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 של מי פיירויס, ואני מוציא שאו, אז גם אני מוציא את השאו של מי פיירויס. אתה לא יכול לומר ככה, אתה לא יכול לתלות כך, כי זה הרי מתערב מיין עם המי קשומים. אומרת הגימורה, מה למדנו? מחלוקת ברבי יוחנן לריש לוקיש, מה דעת רבי יוסי ורב שמעון?
האם אנדרואיגינוס הוא סופק זוכו סופק נקבה, או שהוא ועדי זוכו. נענו המשך משנתנו, והגימור הבינה שזה המשך דברי רבי יוסי ורב שמעון, אנדרואיגינוס נויסה, הוא יכול לשאת אישה. אז מה רואים כאן? כמו רבי יוחנן, שיכול להתחיל לשאת אישה, ואשתו גמורה, גם להחלת חוזה ושויק אם הוא כהן. עונה הגימור את פני, לדעס רשלוקי שייך לומר, אם נוסו, אם נסע, אז לחומרי, אז הקידושין תופסים, וצריך לתת לגט. שואל את הגימור ואון נויסה קוטונה, שמשמע של לשון שלכתחילה. עונה הגימור ולתמיך, מה כתוב בהמשך? אבל לא ניסו לגבר, אנדרואיגינוס. אז זה לשון של דיעבד. אלו מה ניסו דיעבד? שבדיעבד הוא לא ניסה, זאת אומרת, הניסויים לא תופסים. אז גם נויסה נעמד דיעבד. אמרה לוי, נויסה לכתחילה, משמע, אבל לא ניסו דיעבד, נעמד לוי. זה לא באותה משמעות. ממילא הרישה שכתוב נויסה, משמע כן לכתחילה, בשונה מהלשון של הסייפה. ממילא באמת קושייה על ריש לוקיש. שואלת הגימור עכשיו להפך, קושייה על רבי יחונן. ועמיד הקוטון הסייפה בסיום המשנה רב לזור אמר, אנדרואיגינוס, מישהו בועל אותו, חיום נלו סקילה כזוכו, מישקב זוכו. מכלל, רב לזור אומר שחייב סקילה. את אומרת הנקמה, התנאים הקודמים הרויסי רב שימן, ספוקה מספק אליי, אי אפשר לחייב סקילה, כי תכן שהוא נקייבה. אז ראייה לריש לוקיש, עונה הגימורי. באמת רבי יוחנן אמר לך, בין למר, בין למר, בין לדעס תנקם, לדען רבי יוסף ורב שימן, ובין לדעס רב לזר, מפשט פשיטלי שאנדרואיגינוס עובד אי זוכו. ומה כן המחלוי כזה ביניהם? איקה ביניהם סקילה משני מקוימויס. אם זוכו יבעל אותו בזכרותו, ודאי שחייב סקילה, כי הוא זוכו ודאי. מה קורה אם הוא יבעל אותו בנקבותו? דמר סובר, רבי יוסף ורב שימן סוברים חיובנו לסקילה משני מקוימויס. והמקור הוא מהפסוק כמו שנראה בדף הבא. ומר סובר, זה רב לזר בא וחולק, אנדרואיגינוס, חיובנו לסקילה כזוכו, אבל בנקבותו, פטורים מסקילה. עד כאן דף פי בייס.